תושבי נצרת עילית, זאת הפגנה של איש אחד. אני, אשר לב, מפגין כאן נגד המדיניות הגזענית של שמעון גפסו. לפני כחודש ימים, ראש עיריית נצרת עילית, שמעון גפסו, פרסם מנשר לתושבי נצרת עילית. אני מתכוון לעשות הקראה חגיגית של המנשר הזה. אבל לפני כן, אני מתכוון לשים את הגזענות של שמעון גפסו בתוך הגוף שלי. שלום לכל המפגינים. שלום. הכל בסדר? כן. יופי, אני יכול לתת לכם חוברת יותר טובה אם אתם רוצים. אנחנו עושים. אין בעיה, בילוי נעים. רק תדאגו, אם אתם עושים הפגנה, לקבל יותר מהמשטרה. ככל שתפגינו פה יותר, ככה נקבל יותר קולות. בסדר? אם אפשר לארגן איזה 200 חבר'ה. אתה מוזמן לשבת ולצפות. תודה, אני עובד. להבדיל מכם שאתם מובטלים, אני לא. אוקיי, תודה. ביי. רגע, רגע, בוא תצלם אותי איתם. מה זה החלב הכחול הזה? זה חלב כחול. איתו אני מכניס את הגזענות שלך לתוך הגוף שלי. זה חלק מההפגנה. תאכל, תאכל. אתה רוצה? בוא ניתן לך עוד כאלה, תאכל. תודה, תודה. הוא מסתדר לבד. אתה רוצה גם? תודה. אני נולדתי עם זה בתוך הורידים. אני לא, אני צריך להכניס את זה פנימה. אז תבלע עמוק. תראה אם יש עוד גליל של נייר, תביא לו. למה? הוא אוכל, נייר. אני גם שותה. מה זה? זה בשביל להכניס. אתה מבין שאם לא היית פה, אז הנוזל הכחול, הנוזל הכחול מסמל את הלאומיות שלי, של ישראל. אני שותה. אתה לא שותה, אתה כל הזמן מכניס לפה. תשתה, אני רוצה לראות אותך מסיים את הבקבוק. אתה כל הזמן, כל הזמן. המפלס לא יורד, אתה מורח אותנו. בבקשה. יאללה, גפסו, באמת. יא דין, כי יש לך לנהל עיר, אתה מתעסק בשביל. אתה מוזמן, אדוני ראש העיר. אני תושב נצרת עילית. כן. בעצמי, כן. בוא תסתכל. נו, אז מה אתה רוצה שאני אגיד לך? אתה חושב שאנחנו עיר שאין בה דפוקים? יש גם כל מיני, יש כל מיני סוגים. אני תושב נצרת עילית, וזכותי להפגין. מאה אחוז, אני אמרתי לך לא להפגין. אני אגיד לך שמי שיושב בבית ורואה טלוויזיה ולא יוצא החוצה, אם מפריע לו משהו, הוא חוטא לדמוקרטיה. נכון. תאכל כבר את הנייר ותשתה, אתה כל הזמן... עזוב אותו גפס, הוא יאכל את הנייר, זה לא נכון. תביא לו עוד. רק שתדע לך בלי שום קשר, האחרון שהוא גזען זה גפס. האחרון. אם הוא היה גזען, אני לא הייתי לידע. יש לך עקיד להיות סטאפיסט. ברצינות. שתי בקבוקים, אחרי זה אולי... עזוב אותו, זה לא מפריע לו משהו, נגיד, מה? שחר! אמיתי. שזה גורם לי בחילה. זה לא משהו חילוני במדינה. זה גורם לי בחילה. אתה פרצה, אתם כולכם. שחות כאן צבא תעשו. מי שמפגין זה אחד שמפריע לו משהו. אני אשר לב, יהודי, אזרח ישראלי. אתה אומר שאתה יהודי סימן של... ותושב נצרת עילית. מה זה הכחול הזה? זה חלב כחול. רגע, למה טרחת להגיד שאתה יהודי? כי שמעון גפסו רוצה להפוך את נצרת עילית רק ליהודים. איך קוראים לך, אדוני? אשר לב, את יכולה להגיד שם. איפה אתה? אני מנצרת עילית. מה הוא רוצה לעשות שמעון גפסו? תכף אני אקריא לך את המנשר שלו ואז אתה תבין. מה, אתה חבר מפלגה כלשהי? לא? אני לא חבר מפלגה. אני רק... כשאני קורא דברים שהם... מוצא אותם מאוד גזענים. למה אתה חושב שמה שכתוב זה נכון? ומה זה הקערה הזו? למה היא? זאת הקערה. אם אני אקיא. ומה זה הטלוויזיה? מה זה? זה הולך להיות משרד? זה תקשורת. מאיפה אתם? הם תקשורתיים עצמאיים. מאיפה אתם, סליחה? הם לא הולכים לדבר איתך. הם לא הולכים לענות לך. אתם לא מדברים או מה? מה הקטע? הם לא מדברים. תקשורת שהיא שותקת?
הם רק מצלמים. השתיקה יפה לה. זה נראה הזוי לגמרי, חבר'ה. עכשיו מה זה... אני לא מפריע לו משהו, רוצה להביע את זה. בעיה, בכיף, מה? אני לא אומרת לו, להפך. אני אומרת לו, בוא תשתה מים קרים במקום החלב הזה. אני אומר, שיש כל כך הרבה דברים יותר... אני רק יכול להגיד לך בוודאות גמורה, אני בשנת 57 הגעתי לנצרת עילית. מי שקיבל אותנו פה זה הערבים. וקיבלו אותנו מאוד יפה, ודיברו פולנית, ודיברו יידיש. ואנחנו כולם מתייחסים לערבים כשווים לשווים. אף אחד מאיתנו לא טורח להגיד שהוא יהודי, ואף אחד לא טורח להגיד שהוא נוצרי, ואף אחד לא טורח, אף אחד לא מתנכל לערבים. ומי שחושב שהוא מייצג איזושהי, לא יודע. עכשיו רק שתדע לך, אשר לב. אשר לב, שמי שהכניס לפה הכי הרבה עובדים לעיריית נצרת עילית, מי שהשקיע בתשתיות בשכונת הכרמים, מי שסוף סוף עשה אירועי תרבות למגזר, מי שהכניס יועץ לענייני ערבים, זה גפסו. מי שהחבר הכי טוב שלו ערבי זה גפסו. זה שהוא אומר אני רוצה עיר יהודית, הוא לא נגד ערבי. הוא אומר אני רוצה שלעיר הזו יהיה צביון יהודי. גם בן גוריון רצה שזאת תהיה. גם בן גוריון רוצה את זה. הוא אומר אני רוצה שנצרת עילית יהיה לה צביון יהודי. כי זה אפשר להגיע על מישהו אחרת, זה נקרא תקיפה. מה, אתה חייב לגמור את הבקבוק הזה? תתרחקו. תיזהרי, הוא יקיע על זה. אני לא רוצה להקיע לאף אחד. אני לא רוצה, אז אני לא רוצה. אני לא, הנה, אני אומר לכם, תתרחקו, אתם יכולים לשבת שם. אני פשוט צמא, אני לא רוצה להקיע לאף אחד. את מוזמנת להישאר לראות. מה יש לראות? מה המשך המחאה? אני מתכוון לעשות הקרח חגיגית של המנשר של שמעון גפסו. וכעת להקראה החגיגית של המנשר של ראש עיריית נצרת עילית, שמעון גפסו. נצרת עילית יהודית לנצח. זה לא מובן מאליו, אלא תוצאה של מאבק יומיומי ועמידה נחושה. עם כניסתי לתפקיד, רבים אמרו לי שאת מגמת ההגירה השלילית של היהודים מהעיר לא נוכל עוד לעצור. ואכן, בשנים עברו, שכונות שלמות ננטשו מתושביהם היהודים. ושיעור היהודים באוכלוסייה הלך וירד מדי שנה. מגמה זו, שתחילתה באמונה תמימה, במסר של דו-קיום, הייתה ועודנה סכנה גדולה לעצם קיומו של יישוב יהודי בגליל. הרי הגעת תושבים ערבים מדרבנת יהודים לעזוב. וסכנת נטישה מוחלטת של יהודים את העיר היא לא בגדר דמיון פרוע. אל מול האתגר המסובך הזה החלטתי להתייצב במלוא הנחישות והעוצמה. לא עוד עצימת עיניים. לא עוד התרפקות על החוק שמאפשר לכל אזרח לגור היכן שיחפוץ. זהו הזמן לשמור על הבית. ואכן, בעמידה נחושה בפרץ, במאבק יומיומי, באמירות פומביות ברורות, ובמעשים שהשתיקה יפה להן, הצלחנו לעשות את הבלתי אומן. בלמנו את הנסיגה הדמוגרפית והשארנו את שיעור היהודים באוכלוסייה
על 82%. השמירה על זהותה היהודית של נצרת עילית היא החשובה במשימותיו של ראש העיר, והיא הגורלית ביותר לחיינו כאן. כל הצלחה אחרת בכל תחום עירוני תהיה חסרת ערך אם עירנו תאבד את זהותה, והיהודים יחפשו כל דרך בכדי להימלט ממנה. לא היססתי ולא התביישתי להצהיר בקול רם וברור: לא אתן לשנות את צביונה היהודי של נצרת עילית. אמנע בכל מחיר הקמת בית ספר ערבי, ואפעל למען הקמת שכונות שמיועדות לתושבים יהודים. כל בקשה לסממן זר בעיר נענית בלא מוחלט, ותחת זאת את דגלי ישראל הצבנו לתפארת בכל שערי העיר, למען ידעו הבאים בשעריה: נצרת עילית היא עיר יהודית, כך הוקמה וכך תישאר, ובלי קשר למה שיגידו עלינו. אצלנו בנצרת עילית דגל ישראל ימשיך להתנוסס בראש התורן. עמידתי הנחושה הזאת היא לא מובנת מאליה, ולמעשה היא איננה אופיינית לראשי ערים במצב דומה, ואפילו לקודמיי בתפקיד. נכון, דרך זו זיכתה אותי בכינויי גנאי רבים, במכתבי נאצה ובהתקפות תקשורתיות משמאל. כינו אותי פשיסט, בריון וגזען. אבל כל הגינויים והעלבונות, כל האיומים והלחצים, לא מרתיעים אותי ולא ירפו את ידיי. הרי את הכוח אני מקבל מכם, תושבי נצרת עילית, שבחרו בי לעמוד בראש מאבק מוצדק זה, ושלא מוכנים למען התייפייפות הנפש וקידוש ערך הדמוקרטיה לסכן את זהותה היהודית של עירם. Yeah.
כל עוד בלבב פנימה נפש יהודי הומיה ולפתי מזרח קדימה עין לציון צופיה עוד לא עבדה תקוותנו התקווה בת שנות אלפיים להיותם חופשי בארצנו ארץ ציון ירושלים להיותם חופשי בארצנו ארץ ציון ירושלים